איך להיזכר בסרטים שעיצבו את עולמנו, והאם הם עיצבו את עולמנו בצורה נכונה. כן, אז נגיד ככה, בפברואר 1978 יצא לאקרנים, יותר ממיליון ורבע צופים הגיעו לקולנוע כדי לראות את אסקימו לימון, הצלחה ביפן ובגרמניה, והנה בנצי נמצא פה, לנצח בנצי, יפתח קצור. לנצח, בוקר טוב, בוקר טוב. זה מעצבן אותך שאומרים לך בנצי? כבר לא. התרגלתי. זהו, היה תקופה שזה... הייתה תקופה שניסיתי להילחם מול הדבר הזה, שדי, אל תקראו לי בנצי, קוראים לי יפתח, ואני מאוד אוהב את השם שלי, והרמתי ידיים באיזשהו שלב. אמרת לא משנה. זה גדול ממני, וזה... אני קשה מאוד להתמודד. זאת אומרת, בסדר, אוקיי, בנצי. רבות דיברו על ההצלחה של הסרט בגרמניה. כשהלכת בגרמניה, כאילו כשהיית יותר צעיר, ונגיד היית נראה כמו בסרט, אז היו מזהים אותך ברחוב? למה אז? גם היום. גם היום? לא, לא, לא לי, ואתה לא נראה... אסקימו, ברור, קודם כל בגרמניה, ביפן, לא יכולנו לעבור ברחובות. עד כדי כך? איתנו נמצא פה אייל בורס, ראש מסלול קולנוע וטלוויזיה בבית הספר לתקשורת באוניברסיטת אריאל, בוקר טוב לך. אתם לומדים את הסרט הזה? מזכירים אותו, מזכירים אותו. אי אפשר, לא צריך להזכיר את הסרט הזה, כולם מכירים את הסרט. גם סטודנטים היום שמגיעים. סטודנטים מכירים אותו, זאת הצלחה אחת. עכשיו, בתור אקדמאי, אתה לא חושב שזה מעוות את כל תפיסת הנשיות והגבריות של בני הנוער שרואים אותו? אי אפשר ללמוד קולנוע ולהתייחס לקולנוע אם לא מסתכלים ולומדים גם על הסרטים שעיוותו את המציאות. הרבה פעמים דברים שהופכים סרטים לסרטי פולחן, כמו אסקימו לימון, זה שהם קצת שוברים את המוסכמות, מתעסקים בדברים קצת יותר חריגים, מביאים את השוליים למרכז. מה זה חריגים? מתייחסים לנשים כתור, או שאת פתיינית ואת רומסת את כל גבר שעומד בדרכך, או שאת... מי יצא לוי בתקופה? זה 1978. כנראה אז הקולנוע יכל להכיל דבר כזה. היום, אם היו עושים סרט כזה, אז היו שמים אישה הרבה יותר חזקה, היו שמים אולי הערות פחות סקסיסטיות, אבל מיניות מפורשת כמו שהייתה שם, אנחנו גם יכולים לראות היום.